אם אתם רוצים שלום, התכוננו למלחמה. ככה פתח סגן ראש ממשלת פולין את הטענה שלו שפולין אשר מהווה מגן למדינות אירופה ונמצאת במיקום גיאופוליטי מאתגר, זקוקה להגדלת תקציב הביטחון שלה בשביל להיות כוח הרתעה משמעותי ועצמאי יותר. וככה להתמודד מול השאיפות האימפריאליות של רוסיה והמלחמה ההיברידית שבלרוס מנהלת נגד פולין באמצעות משבר הגירה. פולין הגיבה בבלימת המאגרים בעזרת הכרזה על מצב חירום, שליחת חיילים לתגבור הכוחות בגבול, ביצור הגבול בגדר טייל וגם מתכננת לשדרג את הגבול בבניית מחסום גבוה עם חיישני תנועה. ממשלת פולין רואה בעצמה כשר ומגן למערב אירופה. חלק מהמשימות שהגדירה לצבא שלה הן התנגדות לאגרסיביות ושמירה על כושר צבאי למטרות של הגנה על הבית ושיתוף פעולה עם צבאות נאטו למען שימור השלום האזורי. לדוגמה, שיטור אווירי מעל הים הבלטי, השתתפות במשימות אנטי-טרור באפגניסטן ואירוח של צבאות נאטו בשטחה לאימונים צבאיים משותפים. בשביל להצליח בנושאים צבאיים, ממשלת פולין הגדירה לעצמה את התוכנית להגנה על המולדת. זאת כוללת הגדלת הצבא ל-250 אלף חיילים פעילים, רכישה של ציוד צבאי מתקדם, אימון חיילים מקצועיים וחידוש נהלים. לפולין יש כיום 100 אלף חיילים. מהלך זה מעלה תהיות לגבי גודל התקציב, שכן גם ככה פולין היא בין המדינות הבודדות שעומדות בתנאי הסף של נאטו להקצות 2% מהתמ"ג שלה לצבא. אבל כפי שניתן לראות בתרשים, נראה שהתמ"ג של פולין ממשיך לעלות בהדרגה, וזה לא סותר את המימון הנוסף לצבא שלה. פולין מבינה שרק שיתוף פעולה הדוק עם נאטו ימנע ממנה להיכבש. שנית, שלישית או רביעית. היא רואה בו כברית הכי חזקה שיש, ופולין תדאג שישאר כזה ביחד עם מעורבות צבאית ופוליטית של ארצות הברית. חלק מהחימושים היא תשיג דרך רכישה מוזלת מחברות נשק אמריקאיות, שמייצרות בשטחה וסגירת עסקאות נשק עם משרד החוץ האמריקאי, כמו מערכות הגנה מסוג פטריות, תוצרת ארצות הברית לפולין, בשווי של 10 מיליארד דולר, דבר אשר יעניק לה בנוסף גמישות גדולה יותר בסוג האימונים שיכולה לבצע עם צבא ארצות הברית. גם ארצות הברית מבינה את החשיבות של פולין בחזית המזרחית, וחוץ מלמכור לנשק, היא גם מציבה אלפי חיילים אמריקאים בשטחה. ואפילו התחילה במגמה של העברת יחידות ממערב אירופה לפולין. אולי הפרויקט הכי משמעותי זה הקמת בסיסים צבאיים אמריקאים כמו מערכת הקרב אייגיס, שמכילה רדארים לצורך זיהוי טילים בליסטיים. למרות זאת, היא יודעת שיש לה לסמוך רק על עצמה, והיא יודעת שלא תנצח בזכות מספר החיילים שלה. לכן היא מתכוונת לשמור על היתרון הטכנולוגי ברכישת מערכות טכנולוגיות התקניות והעלאה ל-2.5% מהתמ"ג שלה לתקציב צבאי עד 2030. פולין עדיין משתמשת בנשק וכלים סובייטיים. עם השנים היא מתכננת להזניח את הציוד המיושן ולהחליפו לציוד מתקדם יותר. זה כולל התחמשות גדולה יותר של טילים נגד כלים אוויריים, שדרוג טנק המלחמה לאופרד 2, שדרוג טילים נגד טנקים, כוחות ארטילריה ואפילו רכישת ציוד חדשני לחייל הקרבי הפשוט. גם חיל האוויר הפולני יזכה לשדרוג והוספה של מטוסי קרב מסוג F-35, הרקולסים, טילים נוספים למטוס הקרב F-16, בין היתר שדרוג ספינות מלחמה, כלים הנדסיים, תחנות רדאר, נגמשים וציוד ותוכנות למערכות מידע. הלחץ הזה שפולין מרגישה, ואולי הפרנויה שלה בכל מה שקשור לביטחון, לא באו יש מאין. הרבה דברים קרו במזרח אירופה בעשור האחרון. במיוחד כל מה שקשור לרוסיה, בין אם זה הפלישה לגיאורגיה 2008, כיבוש חצי האי קרים, אימות צבאי באזור דונבאס, והתגרויות חוזרות ונשנות במדינות הים הבלטי כמו שוודיה, נורווגיה ופינלנד, כתוצאה מפלישה של חיל האוויר הרוסי לשטחה. ההיסטוריה שלה הוכיחה כל פעם מחדש שהיא לא יכולה להתמודד לבדה מול מעצמות גדולות, במיוחד כמו רוסיה. לבעלי ברית שגובלים עם רוסיה יש תפיסה שונה לגבי האיום מאשר אלו שלו. כך אמר גנרל גרמני בפורום הביטחוני בוורשה באוקטובר האחרון, אחרי שמפקד פולני התייחס לתרגיל זפד 2021. תרגום המילה לעברית הוא מערב, וזה תרגיל שהתרחש בשטחי רוסיה ובלרוס. מטרת התרגיל היא לדמות מלחמה בין כוחות נאטו לרוסיה בשטחי בלרוס, במקביל לתקיפות נאטו על שתי המדינות. הגנה על רוסיה עם מערכות הגנה אוויריות, לוחמה אלקטרונית ותקיפות עם טילים ארוכים טווח. אני מזכיר לכם, הכל כביכול הגנה על המולדת של רוסיה. באימון ליד מוסקבה, צנחנים רוסיים הרשימו את פוטין עם צניחות ושימוש בכלים אוויריים.
גם כלים כבדים לקחו חלק בתרגיל, וזאת אחרי שיחידות לתגובה מהירה השתלטו על נקודות קריטיות וחיכו להגעת הכלים הגדולים. הארטילריה תרגלה התקפה מרוכזת של כוחות, אחרי בלימת הכוחות רוסיה פנתה לתרגיל נגד ותחפה את הפולשים לאחור. בתרגיל השתתפו 200,000 חיילים משתי המדינות. בין היתר, 80 מטוסים ומסוקים מסוג סוחוי לקחו חלק בתרגילים אוויריים ונחתו בשדה תעופה צבאי של בלרוס בשביל להקים מטה לאימון משותף. למרות זאת, בלרוס מאססת לקיים שיתוף פעולה מלא עם רוסיה, כי היא מכירה את ההשלכות והסנקציות כתוצאה מהיחסים העוינים שלה עם רוסיה. אם זה לא מספיק, לרוסיה יש בסיס ימי בבלרוס שממנו יוצאות הפקודות לצוללות גרעיניות. לסיכום, תחושת הלאומנות שהולכת וגוברת בקרב הפולנים, משבר ההגירה והאגרסיביות הרוסית רק יעצימו עם השנים את התחושה שפולין זקוקה לכוח צבאי משמעותי, ומסתמן שאכן פולין תהפוך לכוח כזה שאין לזלזל בו. למידע נוסף אודות הלאומנות הפולנית אתם מוזמנים להיכנס לסרטון האחרון או סרטון אחד לפני האחרון ולחפש סרטון שקוראים לו פולין 2022, בין היתר יש שם אנטישמיות הפולנית. שמי ארמי סימפ, וזה היה הסרטון על ההתחמשות בפולין. נתראה בסרטון הבא, תסמנו לייק ותירשמו לערוץ.